כן רוקייה, פרק 3, עונה 2, יובל לב, עוד פרק ביחד. אהלן קוקי. תקשיב, אחרי הפרק הקודם, קיבלנו הערות שאסור לשים אלכוהול על השולחן יותר. למה אבל? כי זה אחי ילדים, ואנחנו אנשי חינוך, וזה ליגה קהילתית. אז אני מבקש ממך. לקחנו את זה תשומת ליבנו. הוא יהרוג אותנו עכשיו. הוא יהרוג אותנו, זהו. חבר'ה, תנו לשתות קצת. מה יש? מה יש? לא, סתם. אנחנו לא בעד אלכוהול, רק בגיל המותר. כן, בגיל המותר. עברנו את גיל 18 לפני נכון, ואם אתה עושה קמפינג, אז תיקח לעצמך בירות. יובל, ליגת קיץ חזרה. אנחנו שמחים. הבעל הבית חזר. הקומיש. תכף נדבר עליו, שהוא ככה סידר לתל יוסף את הדרך אל חצי הגמר. הוא אומר שזה לא נכון, אבל אנחנו תכף נוכיח אחרת. יש לנו אורח מיוחד. היה אצלנו כבר. חתם לעוד עונה, אנחנו רגועים. הוא לא מחזיק אלכוהול ביד. אם הוא יחזיק אלכוהול ביד, הוא יהיה בבעיה. אסור לו לשתות. רוצה להציג אותו? חבר'ה, אסור לו לשתות. אסור לו. תציג אותו. יאללה, גוצה לבו. נסדר לו את המיקרופון, שיהיה לו נוח. אתה רוצה פה או פה? אני ליד יובל. ליד יובל. איזה יובל? גוצה שטנה. יפה מאוד. סדר לו את הזה. שלום לכולם. חכה. לא שומעים אותך, חכה. עכשיו? שלום לכולם. וואו, לא שומעים אותי. שומעים אותו עכשיו? הנה, אפילו עולים פה המיקרופון. יושב זקוף, גוצש. חכה, ככה? הוא אומר לי לעלות. ככה טוב. יפה. העורך שלנו מאשר. כמובן, האורחים שלנו. בדיוק, נדבר על שני האורחים. הגוזלים, יש לנו גוזל אחד, שהוא עכשיו ציפור בחול. כן. הוא לא פה. בידי. בידי. אבל המיקסר שלנו פה, דאג להכל. הם הרציניים. שמע, אני חייב להגיד שציין. יש השתדרגות, אני מרגיש כבר ברמה גבוהה מאוד, ושמע, כל מה שאנחנו עושים עכשיו פה, גם אני רואה את הסטורים, את כל השידורי קווים, שעוד מעט נדבר עליהם. אולי גם פופלינגר תצטרף אלינו. עמית פופלינגר. עמית פופלינגר זה טוב, או אם אתה רוצה, שני רון, אבל בהחלט נראה שהרמה עלתה, ויש אנשים פה, אני אומר לך, חיים את זה. הפודקאסט עולה, הרמה עולה בפודקאסט, אבל מה עם הכדורסל הגרוע שמציגים פה הקבוצות? זה לא עולה. בסדר, אנחנו חוזרים ככה לסורנו, מציגים את המשחקים שהיו, מה הולך לבוא, דביר לניר, סיפורים כל הזמן, כמובן לא להעלב על מי שאנחנו יורדים, הניר דוד, וכמו שהם נראו היום, אבל בואו נצא לדרך. קודם כל, שבוע שעבר לא הקלטנו, אבל היה כמה משחקים, רמון שיחקה פעמיים, מירב שיחקה פעמיים, אז אנחנו ניגע בהכל. בואו נדבר על השיטה גם, אני בעד שנדבר על השיטה המוזרה. רגע, אני חייב להגיד, אני הועליתי בסטורי עם יותר מדי דברים של מתמטיקה. אתה מבין מתמטיקה. אני יכול להגיד שבשיא שלי קיבלתי בשלוש יחידות 20 או 30, וזה היה בשיא. אז בסדר, קבוצה שהשיטה אנחנו נגיע אליה. השיטה אומרת דבר כזה, החזקות נגד החזקות, ותל יוסף בחצי הגמר. זה יפה. נכון. זה ככה או ככה, לא משנה מה הם יעשו בחצי הגמר, אבל בסדר, בואו אנחנו נגיע לזה, אל תדאג. אנחנו מתחילים משבוע שעבר. רמון התחילה נגד מעלה גלבוע, ונגד טירת צבי. הייתי במשחק. טירת צבי הייתה. אני אגיד שרמון ככה, עידו כהן לקח את הבעלות לטורניר, והרים אותה יפה מאוד, ומשחקים בדדו. שיחקו בדדו, ונתנו 20 הפרש למעלה גלבוע. זה היה חסר סיכוי מלכתחילה. מעלה גלבוע של גילי קצב, הבלתי נגמר ושל אורי. אורי. חתם השבוע הכוכב של הפועל תל אביב, מיצ'יץ', ואורי נשאר ללא קבוצה, אז הוא חתם במעלה גלבוע. אני חושב שהם הפועל רצו את אורי, ומעלה גלבוע לקחו, אז נשארו עם מיציץ'. אז הם דרסו אותם, ואז בשבת הם שיחקו נגד טירת צבי. לא, אורי לדעתי, אני חושב, הבנתי, הוא קלה איזה 20. לא? אז אולי מה שאני מבין... אורי הוא שובר שוויון. לא, אני מבין, לא, אולי הוא עף למלך הסלים. הבוחרי בחוץ, אולי אורי ייקח את זה. אני הבנתי שהוא זרק 22 שלשות. אורי. ככה מישהו אמר לי, לא נגיד שמות, שחר, שהוא זרק 22 שלשות. זה משחק משעמם. סקורר. אין מה על זה, ולא בקהל בדדו בכלל. 7 אוהדים, כולל השופט. שזה בושה.
אז אנחנו נגיד גם את זה. ואז בשבת הם ישחקו נגד טירת צבי. טירת צבי שנה שעברה, אנחנו אוהבים אותם, אחלה של אנשים, אבל לא נראים כמו כלום, והשנה כמעט גמרו את הניצחון. אני הייתי שמה, אני יכול להגיד, קודם כל היה אווירה מצוינת. קהל של טירת צבי כבר מתחיל להיות שיקור. אני יודע, תכף הוא ייתן את אנחנו נהיה גמורים איתו. הקטילות, אבל... הנה, תראה, הוא מחליף אותם. זו בירה שנייה, אבל הוא מחליף את זה. גומרים אותם, ואחרי זה... אז אני הייתי במשחק, וקודם כל היה אווירה מאוד טובה בטירת צבי, כן היו ילדים, כן היה אווירה, צעקות, זה, התלהבות. אני רוצה לקטוע אותך. למה אני רוצה לקטוע אותו? נו. כי כל שנה הם אומרים שאנשים לא מקשיבים לתקנון. אז למה הם לא מקשיבים לתקנון? איפה הם לא מקשיבים? רשום בתקנון, מותר לשחק בליגת הקיץ מכיתה י"א ומעלה. כמה שחקנים התלבשו בטירת צבי מתחת לכיתה י"א? אני לא יודע, אבל אני יודע... אל תגיד לי לא יודע, הם עוברים על החוקה וזה לא מעניין אותי. אני יודע שהיה שם אחד שהוא בנערים לאומית, נכון? רצה בי? שמע, היה מעולה. אבל הוא לא בחוקה. 4 גגות. כן? ונתן 4 גגות גם יפים. לא, סתם אני נדבק אליהם, כי הם הצפנו אותי שנה שעברה. אני אומר לך, חצי ראשון, הציגו כדורסל נהדר. קבוצה שהם קלו 49 נקודות במשחק. לא, אבל בסדר, אבל אני אומר לך, היה משחק. רמון, רשום לי פה, כלו 53 נקודות, טירת צבי 49. רמון, צריכים קודם כל לקנות בגד ים. בגד ים. חכה, אני אומר, תן לי להמשיך. להביא אותו בדואר, לשלוח אותו לבית של רון קופר, ואני מקווה שזה יהיה בגד ים ביוקר. מה היה עם רון קופר? אצלי אני יכול להגיד שהוא כבר באילת, הודעתי לו. שיבוא עם 2 זוגות. אני מקווה שרמון יביאו את השלישי, כדי שהוא כבר יבין את זה יותר טוב. זה הדבר הראשון שהם צריכים לעשות. ספר לנו מה היה עם רון קופר. מה היה שם? היה פאולים. אתה יכול להגיד שהוא רך? הוא שחקן רך? לא, דווקא את זה אני לא יכול להגיד. אני יכול להגיד שהוא לא הגיב טוב לפאולים. היה באמת גם פאולים קצת אגרסיביים, כמו שאתם אוהבים ואתם מכירים. והוא לא קיבל את זה, והוא, אתה יודע, כמו שהוא שחקן ליגה ארצית, עלה ליגה לאומית, אני מפרגן לו, אבל עדיין רמת השיפוט? רמת שיפוט הייתה בסדר. מעל המשחק. זה לא הייתה הבעיה, הוא פשוט ראה את זה כסכנה קצת בשבילו. רגע, הוא הורחק אחרי המשחק או תוך כדי המשחק? תוך כדי המשחק. הוא צעק כמה דברים, ולפי... צעק כמה דברים. ולפי מה שהבנתי, היו בינו לבין השופט דין ודברים. לא שמעתי את המילים עד הסוף, כל אחד יכול להביא את הדעה שלו, אני לא נכנס. אתה רוצה סיפור על הרחקה? בבקשה. סיפורי הרחקה זה טוב. איפשהו בסביבות 2005-2006, גבע נגד מאוחד. מאוחד זה לא המאוחד של היום רקים ודוד שם רץ ועושה כאלה עם הידיים. דבר איתך על המאוחד של סער אשל, ספי לוז, רועי ניצן, קבוצה, שבתאי, גל רכס, פינטל, מי עוד שם, בויארסקי, כל מיני חבר'ה. רגע, אני קוטע אותך יובל, אחרי שאתה תמשיך בסיפור, זו הייתה קבוצה כאילו... שמות מטורפים. המתנית בה, כמו שאתה אומר, זה לא איזה רכות ואיזה נעליים, זה היה פחד לבוא לאולם. זה שמות של אנשים שעובדים במדגה בבוקר, שאין להם קשר כדורסל, אתה רציני? קוקי עוד לא נולד, אז לא יודע. הייתי בן 8. אגדות. אני בא, התקפה ראשונה, פאול ראשון. איציק. פאול שלך. פאול שלי. לא היה ולא נברא. אותה התקפה, פאול שני. מסתכל על איציק, אני עושה לו, מה? אז הוא עושה לאח שלי, הג'ינג'י וסער אשל עושים לי בלגן, אני רוצה לזרוק אותם ישר על ההתחלה. צודק? בסדר? איציק אני שומע וכאילו, איתה אומר לו, לא, זה לא לעניין. איתי זה אח שלי, אבא של נטה, שהוא גם עורך פה דרך אגב. איציק זה לא לעניין, באנו לשחק, אנחנו מחכים כל השבוע לאירוע, אז תן לשחק. בסדר, הוא סלח לי בהתקפה השלישית והרביעית, לא שרק. אגב, זה המשחק שדפקתי דנק. לא דפקת דנק בחיים שלך, יובל. אגב, היום ראיתי... לא השבעת בחיים. עד שאני סרטון... אחרי הסיפור הזה, אני אספר לך סיפור מה אני ראיתי היום בעיניים שלי. ואז תבין איך התבאתי. אומרים משהו טוב. תקשיב. האמת שלא הורחקתי במהלך המשחק, רק יצאתי בחמישית מכוונת, אתה יודע, שהפסדנו את המשחק על איזה 6, כבר בשלוש שנות האחרונות עשיתי פאול קשה על מישהו, ויצאתי. ואיציק, שהוא חבר טוב שלי היום, ניגשתי אליו בסוף המשחק, ואמרתי לו... אני רוצה להגיש לנו לעורך שאנחנו צריכים מתן למחשב. אמרתי לו כמה דברים לאיציק, כמה דברים לא... שאסור להגיד, ילדים אל תלמדו גם מזה. וזהו, הורחקתי אמת במשחק אחד, סלחו לי. אנחנו כל הזמן אומרים, ילדים אל תלמדו מזה, אבל אני לא בעד אלימות חס וחלילה וזה, אבל
זה כדורסל וזה ספורט, וזה נורא הכעיס אותי. לא, אפשר לשחק אגרסיבי, אבל יובל, יש לעבור את הגבול לקללות ודיבורים לא נאותים. עברתי את הגבול, אבל לא אהבתי את זה שהוא אמר, הם עושים לי בלגן, כאילו, בשנים עברו עשו לי בלגן, אני רוצה לזרוק אותם שער להתחלה. זה לא אהבתי, אז ניגשתי לסוף המשחק, והיו צריכים לקחת אותי, תפסו אותי כמו עיר של... איזה עורך יש לנו. בטח הוא פעיל, פאף, ישר רובה. מדהים. קיצור, לקחו אותי מהאירוע, כל מיני חברים ירדו מהקהל וזה, הורחקתי למשחק, והמשכנו כרגיל. אז קופר לא הורחק כי... והיום אני ואיציק באמת ביחסים מדהימים, כאילו, אחלה גבר שבעולם, אני הייתי ילד פרוע וזה נגמר, אבל קופר כתב מכתב מרגש. נכון. הוא לא יודע בעצמו, אבל הוא לא הורחק, כי יש לו נציג במנהלת. טוב, קופר ילד טוב, אנחנו אוהבים אותו. כמו שאתה אומר, לא יכול לשדרג... אני חייב להגיד משהו. משהו. אני קוטע אותך. סליחה? לא יכול לשדרג את רמון. הוא לא באווירה. הוא לא מבין את ההלך רוח של הטורניר. וואו, זה מילים קשות. וגם השנה הם לא יעברו את החצי גמר. וואו, זה מילים קשות. עכשיו, אני אגיד עוד משהו בהקשר לסיפור של יובל, שזה כמו שאומר, אני זוכר סיפור עם איציק, עם אח שלי, לא איתי, שחר, שהוא, מה שנקרא, אהב... אפילו לא אהב, כי אני לא יודע אם הוא אהב כדורסל בחיים שלו, אבל שיחק כדורסל בעקבות המשפחה, והיינו במשחק מולכם בדביר לניר, מול בית אלפא, ואיכשהו יצא, כמו שאתה אומר, שהגענו להפסד, ואח שלי השתגע על איציק, ובוא נגיד, כמו שאומר, זרק מילים שלא צריכים להגיד, בגיל חינוך, ואני זוכר אחרי זה שגם אחרי זה היה שיחה, והוא גם התנצל, והוא התנצל לו במשפחה בפני איציק, שזה לא לעניין, כי בסוף זה, אבל אתה יודע, אבל זה לא דברים שצריכים לקרות, אנחנו בתור משפחה התנצל בפני איציק, וגם אחרי זה אח שלי, והיינו בחברת יעדים, והתנצל בפני הקבוצה. לא צריך גם להגזים. לא צריך כל המשפחה איך להתנצל, זה משהו נקודתי. גם רונן וידאו קילו ממני שלל שקללות במשך השנים. ואז ההורים שלך באו וקיללו אותי. בסדר, ואין מה לעשות, זה חלק מהספורט וזה כדורסל, אני... לא, גם שחר, בסדר. אני לא בעד, אבל אין מה לעשות. למה לא נביא את קוקי? שמישהו מאבד את זה. קוקי לא יודע אם הוא ידבר מול המיקרופון. שמישהו מאבד את זה, צריך לדעת להגיד טעיתי וגם להתנצל, זה גם חשוב. זה יכול לקרות, צריך שזה לא יקרה. נכון. אבל להגיד, אני טעיתי ולהתנצל, זה גם מה שאמרתי לקופר. בוא נחזור שנייה. בוא נשים רגע את הדברים על השולחן. עידו, רועי, רונן, איציק, שכבר לא. נתן, שאני רואה אותו למגרשים, שם את נפשו בכפו ועולה לשפוט. נכון. לא יודע למה, נתן, אתה עושה את זה עצמך. כולם אנשים על הכיפק, אין פה, הם מתעסקים אנשים פסיכיים שכל השבוע עובדים קשה ובאים למשחק ביום שבת. כאילו זה החיים שלהם. וכבר הם בני 90 ולא יכולים לדחוף ברגליים. ולא מבינים שבני 90. ואז פורקים עליהם. חבר'ה, זה לא אישי. אני גם חייב להוסיף עוד משהו מאוד חשוב, שזה, הם שופטים לבד. לפחות מהתחלה, אז כאילו... כן, בסדר. לא תמיד משהו שקל. אנחנו לא פה להגן על השופטים. אם אתה שם... לא, אם אתה שם אבל עליהם... זה לא קל. אז בוא נלך לכיוון השני, אם אתה שם עליהם ספידומטר. הם לא רצים. הם עושים לך, שופטים כל אחד 50 משחקים, כמה כסף זה נדבר אחר כך? עושים 50 משחקים כל אחד בעונה, יש להם 2 קילומטר על זה. כמה כסף הם מקבלים בבית אלפא במזוודות? זה השאלה. בוא נתקדם. כי נתקענו על רמון. קדימה. אבל, שנייה, רמון יכול להגיע עד הסוף? הקופר צריך להמשיך בליגה או לא? לא, בעיניי לא. אני חושב שכן. אני חושב שכן, דרך אגב, הוא גם מתנצל בפניי, אמרתי לו, תגיד, מה אתה מתנצל בפניי? אמרתי לו רק משהו אחד, אם אתה עושה את זה באילת ב3-3, אני שם אותו, אמרתי לו, אני אומר את זה כאן בפרק, אמרתי לו גם בפנים, אני שם אותו בים, מביא קרישים ומפזר מלח גם, עושה ככה עם מלח. הודעתי לו את זה. אתה יכול להביא לו קרישות. עכשיו אני אסיים רגע סיפור, נתחיל מהסוף, ניר דוד, מולדת. רציתי להגיע להם תכף לניר דוד. מולדת, רגע, השתינו באסי מהגשר, כמו שכתבו בזה. מהגשר הצהוב. פירקו להם את הצורה, אני ראיתי מאמצע הרבע השלישי עד סוף המשחק, ניר דוד קלו 5 נקודות. זה היה מביש, אבל הייתה אווירה טובה, וקבוצה שאוהב שזה ספורטיבי. לא משנה. חכה. בסוף פסח הניח את הכדור על הזה. מה? הקבוצה שמשחקים במיקרופון? מה קרה? דבר. אני? בסוף האירוע. פסח הניח איזה 30 שנות לסוף את הכדור על המגרש, לקח את הכדור, איך קוראים אותו? מתן. מתן אסיס, נכון? מתן אסיס. אני לא מכיר, לא יודע מי זה, הוא בחור די עווה. לקח את הכדור ונתן דנק. בגלל זה אני אומר לך, וגם שר אומר לו, גם רקד בשבועות כמו איילה. הוא רקד את כל השבועות. בגלל זה אני אומר לך שאם הוא התביע, אתה יכול להאמין שאני... שנייה, אז אני אגיד משהו... יאללה, איך אני נראיתי בגיל 22, תבין שהתבאתי בכלל. אני רוצה לדבר על ניר דוד שנייה. קודם כל, הם לא צריכים להשתתף, כי מה להם ולכדורסל בכלל. זה דבר ראשון. אבל יש שם בחור שהוא...
אגיד כאן שהוא חבר טוב שלי, נועם שמושקוביץ', שנייה, מארגן את הקבוצה, שם כסף, חזר מאליפות אירופה, שדוד שלו, שלא לקח אותי לנבחרת הנוער, מניאק. ומארגן אותם, אבל הוא אומר שזה נורא. שזה פשוט נורא, גם החבר'ה בתוך עצמם רבים אחד עם השני, וגם שוב, מלא מלא כדורסל. תראה, יש להם חבר'ה שלא היו היום. אלבז ואיך קוראים אותו? אלבז נגלר אלבז ונגלר. אלבז נגלר ואורי קלס לא היו? השאלה אם... יאיר קלס היה. יאיר קלס, מה עדיף? אני אשאל את השאלה. בתוך הקווים או מחוץ לקווים? קלס מאמן העונה מבחינתי בליגה ארצי צפון. נתן עונה מדהימה, חצי גמר, מילאו את המבצר, הצגה. שנייה, אז השבוע שעבר, ניר דוד, אני יכול להתערב הפסידו נגד פאי חזקאל, והשבוע הפסידו גם למולדת, הם לא יעלו אפילו שלב לפי דעתי. כולם עולים שלב, אתה ארגנת שיטה שכולם עולים שלב. בבקשה, אז בואו תסביר את השיטה. אז אני רגע חייב להתערב, בתור אחד שהיה, האמת הגעתי בסוף המשחק, אבל ראיינתי את המאמן והחבר לסטורי. קודם כל, הרבה אהבו את זה שהוא בא עם הלוח. הוא בא עם הלוח, והיה בצילום, הוא גם שאל אותי לפני לעבור עם הלוח. אמרתי לו, ברור. ברור שלבוא עם הלוח. גם אני בא עם הלוח לדביר לניר, והלוח הזה מביא סלים. תכף מגיע לדביר לניר, אספר מה היה שם. לא, רגע. למה הייחוד לא ברבע הגמר? יבוא המקפה. ואני חושב שהוא גם עושה עבודה, הוא בא לעשות סקאוט. כן. אם הוא הלך ליוון, לקריטים, סליחה, נתן לאליפות, אז הוא גם עושה סקאוט ולומד. אז אני מעריך שיש פה איזשהו תהליך שהוא בא על שיפור, אבל אם אתה אומר שיש בעיות בחדר הלבשה, בעיות חמורות בחדר הלבשה, יכול להיות שזה חלק מהדברים שהוא הלך להפיק לקחים. אגב, לא נצפו ארנבות באולם. לא נצפו. שמרו על ארנבות, אבל עוברים נקסט למשחק הבא, כי המשחק משעמם נורא. אני אגע בצד השני, כי יש פה את הקבוצה של צ'וקה. צ'וקלה. סליחה שאנחנו עושים ראיתי את צ'וקה. אבל יש מלא משחקים וזה, אז צ'וקלה, שבוע שעבר לא היה. לא היה. אבל הקבוצה, הצ'וקות, ניצחו את ניר דוד שבוע שעבר בדריסה בהליכה. ניר דוד, עזוב, זה... ועכשיו גם היה כפר חזקאל, נכון? עכשיו היה, כפר חזקאל מול רמת צבי, הגעתי אמצע רבע ראשון, היה התוצאה 21-2. וואו. אבל מחצית 40-30. וואו. כן, היה זה. היה קאמבק של רמת צבי. מי הגיע ברמת צבי? רז אמיתי, ניר קפלן. 6 שחקנים. עוד פעם 6 שחקנים? דן... רוצה לשמוע משהו על זה? דן רוטברג היה. דן רוטברג היה וסיכול 7 זה היה, 6. אנחנו בעד רמת צבי. הגיע, דובלין עם השפם? לא. אנחנו בעד רמת צבי. באדם, הם נחמדים. הם גם לא לא בכתוב. ראוי להגיע 6, 7, דיברנו על זה גם שנה שעברה. מה אתה תעשה מחר, תבוא יותר? אני כרגע רשום 8. וטוחמן. 8 וטוחמן שאתה לא יודע. וטוחמן שהוא... ראיתי בסטורי שלו שהוא במקום אחר. כן, טוחמן מחובק עם בנות. טוחמן רווק. אני אגיד משהו בלי שמות. בוא נגיד שהוא כבר אכל את הקורנפלקס. יובל הבין. אני הבנתי. יובל הבין. טוחמן הבין? טוחמן הבין. ויכול להיות שמור, הבן של אורון, הולך בדרכו של האבא? לא הבנתי. על בנות העמק? רגע. הבן של אורון, כן. הבן של אורון. בוא נעצור כאן, כי לא נצא מזה. לא נעצור, סוף סוף הגענו לנושא טוב. טוחמן, אם הוא בא מחר, הוא מעל 100 קילו. רגע, אני אספר סיפור טוב, אגב. קורנפלקס, אני רוצה לדבר על זה. פעם אני מקבל טלפון, עבדתי בקיבוץ, הייתי מסדר לאנשים מנורות בקיבוץ. טלפון, בוא תסדר לי את המנורות. כן, אלכוהול. תן לו צ'לוק ואף. לא, העלית פה נושא טוב. סיפור אחד טובים. בוא, זה הבית ריק. אוקיי, הבית ריק. תיכנס חופשי, אל תדפוק. אני נכנס עם סולם ומקדחה. אמצע יום עבודה. יום עבודה, מדבר איתך על 11 בבוקר. על הספת טוחמן. לא נגיד עם מי. אוכלים קורנפלקס. מחובקים. כן, והוא גמור, התחיל להחליף לי צבעים וזה, אני אומר, טוחמן, הכל טוב, הכל בסדר. הוא לא הבין מאיפה זה מגיע. הוא לא הבין מאיפה זה בא. אני החלפתי את המנורות שהיא צריך להחליף, התקנתי עוד כמה, הם היו שם מבוישים על הספה, מכוסים בסמיכה, עטופים בקיצור, ממשיכים הלאה. עין הנציב, באותו סופה שעבר, ניצחה את מירב בשדה אליהו, כמה היחידים שמוכנים להגיע לאולם הזה. עין הנציב, שוב, יש שם חבורה צעירה. קיבלתי עכשיו, הייתי במשחק, פגשתי את שקד כהן, שזה עוד חבר'ה. זה הסנטר של... כן, הוא גם לדעתי מאמן את דביר לניר, יכול להיות, או שחקן, יש פה אישור מהעורך. הוא אומר, מאמן,
הוא אומר שיש דור, הוא שאל אותי אם אני בא מחר לשדה אליהו. לא. אמרתי לו שזה מרחק... בחלומות. מרחק שקצת גדול לי, בסוף אני לא אשיר כקורח, ולא, איך אומרים את זה, והדלק הוא לא... וזה גם לא זול היום. וזה גם לא... אבל אמרתי לו... לא מעניין. אמרתי לו שאני אהיה בן חרוד. זה גם לא מעניין אבל אף אמרתי לו אחד. שהוא מצהיר, ואני גם רואה, ודיברתם על זה פה, שיש דור צעיר ועתיד, וכמו שאתה אומר, אנחנו מפרגנים, הוא אמר פרגן לנו וזה, אז אני מפרגן. אמרתי, אם כמובן זה בעין חרוד, אז אני בא, זה מרחק קרוב. מי מאמן אותם בליגת קיץ? אני חושב האיש והגרזן. וואה, ידו. האיש והרומח. לא יודע מי מאמן, אני יודע בליגה הקטנה זה שקד, ועוד פעם הוא אמר חבר'ה צעירים, והצלחנו את למה מירב, לא? וזה, אז אני... שמע, יאללה, דור צעיר, בוא ניגע קדימה. לחצי דקה במירב. כי מירב, התרגלנו מהם לדברים טובים. בשנתיים האחרונות זה נראה לא טוב, כי באמת שם הרבה לוחמים ביחידות מובחרות, באדמה ובאוויר, אז לא רואים את כל הבכירים. עד כה זה נראה לא טוב, לא בביגוד ולא על המגרש. למה אני אומר בביגוד? כי לא באים אותם חולצות. שערוריה. אני יכול להגיד שראיתי את המשחק קודם, שאתה אמרת על המוות? לא, כמו שאמרת, נגד מי הם היו? תל יוסף. כן. ניצחו 25, ואיך אני מצטט שחקן של הקבוצה מתל יוסף. א' ג' או מה? עד א' ר'? אני לא יכול לחשוף הכל. קוראים לו אדם ואין לו ברכיים, והשבוע שחקנו את המשחק אימון. בוא'נה, תספר את הסיפור שנייה. רגע, תן לי לחשוף את זה. שאל אותי, רגע, הוא שאלתי, אדם, הוא שאל אותי, למה אתם מדברים לי על הברכיים כל הזמן? ואז הוא עשה איירבול מהשלוש, אמרתי לו, בגלל זה אדם. אתה לא דוחף. אוהבים את אדם, הוא חבר הפאנל, אנחנו בעדו. אני מפרגן, ודרך אגב, כשאני הייתי במשחקים בתל יוסף, גם באתי לראות אותם אימונים, לפעמים גם התאמנתי, אני חייב לציין, הוא קלה. התאמנת? דחף 2 שלשות מאני טיים, דפק את המשחק, מה אתה סתם אומר שהוא לא זה? אדם היה קלעי. אדם קלעי. אדם הוא עדי. באופי שלו הוא קלעי. בזה, דרך אגב, הוא גם אמר לי שהוא שמר אותך, והלך על טקטיקה ברורה. של לתת לי לזרוק. של לתת לזרוק. נכון, וחטף 3 שלשות רצוף, ואז הוא התחיל אבל לשמור. הוא אמר, אני אין מה לעשות, והוא צודק, מה לעשות. הוא אומר, אני לא יודע איך הגעתי לסיטואציה שאני שומר את יובל, אבל הוא אמר. לא יודע אם הבנת, אבל זה גם השתה שלנו מחר. בסדר. שנייה, בוא נתקדם, שנייה. יובל, לא, רגע, נגיע מה לזה. שבאתי להגיד, אז קיבלתי, עוד פעם, לא אגיד שמות, אבל הוא אמר שאם תבוא קבוצה, אם מירב באים ורצים ומתלהבים, אז אמור להיות משחק טוב. זה לא קרה. זה לא קורה כבר שנתיים. אני חייב רגע לתקן מה שאמרתי, הוא לא התחיל לשמור, הוא פשוט התקרב יותר. לשמור הוא לא יכול. משחק האחרון שהיה בסופה שעבר, זה או לפני, סופה שעבר או לפני, אני לא זוכר האמת. שדה אליהו נגד גנר. כן, בגנר, משחק טוב. ניצחון ראשון של שדה אליהו, אחרי שנה לא ניצחונות. מאז חצי הגמר מלפני שנתיים. נכון. הם עלו נגדנו לגמר. ואז אני שואל שאלה אחת. דרך אגב, גם שם הייתי. אני שואל שאלה אחת. למה לא מחזירים את גל דגן? כי הוא לא בתקנון של ידו. לא, מותר זר. זר עם זיקה למשפחת כהן. נו, קדימה. אני לא יודע. גל, אם אתה שומע אותנו, תחזור, אנחנו מחכים לך. כן, תעלה את הרמה של הטורניר, אני זה יכול להגיד כיף. שהיה משחק שדה אליהו מול גנר, גם גנר באו עם הרכב חסר, שדה אליהו באו עם הרכב אני ארוך. חושב שאלה. 20 הפרש. הפרש. בכל המשחקים. כי הוא פופלינגר, הוא בא לראיין, מה איתך? פופי. חייב לתת פה קצת נכון. משהו בשביל הזה. נכון. מה, איך תעלה לסטורי קצת גב רעיונות, אנחנו צריכים גב רעיונות. גב רעיונות, סטיקרים, דחוף, ואת המיקרופון הזה. אם נרי אופק שומע, נרי אופק נפצע, החלמה מהירה, אם אתה שומע אותנו. הוא קרא את ה-OCL, WD40, כן? כן, קרח חלקי, והוא הודיע שהוא לא יהיה עונה. והוא לא מזמין אותנו לקח, בוא'נה, השנה לא מגיב לנו, לא אני כלום. רוצה אבל את כלום, גמור, כי לא דיברנו אותו שנה, אבל נרי, תעשה לנו סטיקר, נעשה גב רעיונות לגוצש. עם מיקרופון, סטיקר של נרי, סטיקר של טירת צבי עם הנקניקים. מה אתם רוצים? תביאו סטיקרים של מה שאתם רוצים. קוקי עם המוכר ירקות בשקט מוכר דישור. פירות, יובי אתה יודע בוטיק מה הוא בפרי. מוכר. בדיוק. כל אחד ימכור משהו. ונתקדם. זוהר ברג, אולי אגב, זוהר ברג שותף פה בהגברה, חבר'ה. נכון. דרך אגב, אז אני בא להגיד עכשיו על המשחק. תגיד יובל, למה האורחים שלנו שמעו זוהר ברג והם דפקו חיוך כאילו זה כסף? רגע, קוקי, בוא נתרכז בדברים הזה. אני חייב להגיד, המשחק הייתי גם. שדה אליהו פתחו בסערה, הובילו, שלטו. בסערה! בסערה היה גם לא! תגיד, בחילת דינק. סערת רוחות. אני קיבלתי הודעה באמצע המשחק, בקבוצה של שלושתנו, מגוצש. טלי משחק בלם אחורי. מה זה בלם? טלי, שאני מאוד אוהב אותו, 5 דקות... טלי לא בכושר, 5 דקות אחרי רבע ראשון, הבן אדם
יוצא, או אפילו זה היה 7 דקות, 2 דקות יותר מדי, מה שאומרים בשבילו, הבן אדם יצא, נשכב על הרצפה והסתכל לרצפה, הסתכל למעלה. ראה כוכבים. אבל רגע, דרך אגב, בניגוד לזה הוא שיחק לגמרי קשר אחורי, אבל קשר אחורי טוב. לקח ריבאונדים, הטיס את הקבוצה קדימה, לא עלה להתקפה. כמו אבל אתה שצריך. יודע, ניהלת מאחורה, בהגנה קפץ לריבאונד. תגיד לי. שאמרתי, שהוא אומר לי גם, אני לא יודע איך קפצתי, בוצש. גם אני לא יודע, כי אחרי איזה 5 התקפות הוא לא עלה. מה זה נהיית התקפה מאחור? מה זה פה קנדה בדרכים? תגיד לי מה זה, מה אנחנו... ככה זה... זה לא החוג! גוטה, זה לא החוג! אז רגע, אני אומר, היה אני 20 רוצה- הפרש לשדליהו, רגע, יובל. ואז הם יובל, שתוק, אל תפריע הם לו. התחילו ללחוץ, גנר. שבגלל זה אני אומר, טלי בקו האחורי, וכולם מתנפלים. אז אתה מבין, התחילו ללחוץ, אוקיי? ואז טלי פשוט שלח אותם, עשה להם מסירות קדימה ללהפיב. אתה מבין? מה, זה אני טוב, אומר. זה טוב. ואז חזרו בוצש. למשחק, היה שוויון, או אפילו נקודה, ואז טלי נגמר לו נגמר. הכוח. והשתי מסירות האחרונות שלו, אחד שפגע ברגל לטענתו, שאני גם אולי חושב שלא נשרקה, הוא בא בטענות קשות לשופט לעידו, אבל בסדר. ואחרי זה עוד איזה משהו, בקיצור, טלי, תצא לרוץ, עוד אוויר. תשתפר. טלי, תראה את הפרק. טלי, תוכל לראות את הפרק. ואנחנו... זה המשחקים שהיו, שפה שעבר והשפה של זה. אפרופו טלי, בוא נדבר על טלי. מה, התחלנו לא לדבר עליו? מה קורה טלי, שנה הבאה? את ענה. מי הוא מאמן? שמע, קיבלתי אתמול טלפון, מהמם. שאמרו לי שטלי חוזר לכמעט הבמה, והוא יאמן איפה שהוא יאמן עד היום, בקבוצות שהבטיחו לו, והכל בסדר. זה קדמת הבמה, מה שנקרא. כמעט הבמה. רגע, בוא נדבר שהוא היה מבוקש בליגה הארצית, בקבוצת נכון. צמרת בליגה הארצית, נכון. ועשו לו turn around ברגע האחרון, ואנחנו... אני חושב שבסוף... אני חושב שנרקמת פה קבוצה לא רעה, לא רחוק מכאן, לא נגיד שמות ומי הולך לשם. כולם מועמדים. כולם מועמדים. וכן, למה שלא יבוא אלינו קצת? מה, הוא יכול לשלב גם פה וגם שם? לא קיבל הצעה. מהמם. קודם כל, רגע, אפשר להגיד משהו. זה טלי, זה שהוא קשר אחורי במשחק, זה רק טוב. זה לא אומר... טוב. כן, כי בסוף המוח שלו, בתור איש כדורסל, זה מוח גדול מאוד, הוא רואה קדימה, לא כמו שאני רואה את מה ששלחתם בסטורי במתמטיקה, הוא מחשב את זה כבר תוך כדי קדימה במשחק, ואז קורה מהר. קוקי, אז לי יש... בכדורסל אין מה? לא, ספק. קטלי מבין יש כדורסל. בעיה לי יש שם טוב למאמן לשנה הבאה כן? לקבוצה ההיא, נדבר איתך אחר כך. יאללה. יש בעיה הוא ישב פה פיזיולוגית בשנה עם שעברה. הלב, אבל... ישב פה? ישב פה. אבל וואו. אפשר... שמע, יש בעיה. אני לשפר גם את מריץ זה. את השמות, ועם 90% מהם הסתכסכתי, אז... לא, הוא יהיה בסדר. שומע, ממשיכים למשחקים של מחר. כמו שאמרנו, תל יוסף בחצי הגמר, פוגשים מחר את רשפים. זה הדרך סלולה, מה שנקרא, הוא סלל להם את הדרך לחצי הגמר. שמחים רגע, שנייה. שהקומיש חזר, אבל יש משהו, יש שם אהבת יתר לתל יוסף. אהבה תנצח, כמו שהוא כותב. רגע, אפשר לשאול שאלה? כן. משפחה זה לא תמיד קשר דם. אני נכון. פשוט עוד רשפים לא עלו לשחק. מי בסגל? שאני... שאלה מצוינת. בפוסטר הוא שם את השחקן שלך עם המשקפיים. אריאל עמר. כן. אריאל עמר זה הזר שלהם. אריאל אין. אני מאמין שהוא יכול לשמוע את שירן. כן. כן, הוא נראה כמו גוזל לידו. אריאל אין עליו. מילים רק טובות. רק טובות, רק ילד טובות, טוב. כן. אחד ה... בואו נעשה הימור שנייה שזה 25 דברים. ומעלה, כולל זה שבן רצי נכנס למשחק. בן רצין פותח לדעתי בהרכב, כאילו בהרכב הפותח שם. מי המאמן שם? ראיתי ש... שייקה. היה לנו משחק אימון שייקה נגדם המאמן. שדיברנו קודם, כן. רענן ישב על הספסל, אוקיי, עצור. הוא לא אימן ולא לפני שיחק. מה הוא שנתיים- עשה שם אני לא יודע. לפני שנתיים רענן הביא את תל יוסף לגמר. משהו כזה, כן. אחרי שנה פיטרו אותו, שלחו אותו, הביאו ירון. הביאו ירון. השנה פיטרו את ירון והחתימו את שי. ואם לא דיברת למי אין ברכיים, לשי אין ברכיים. איזה שי לוין? כן. לייבלה, בטח. שי. לייבלה שנים עם ברכיות, מושך מחבר אותם. כן, מושך אותם למעלה, לייבלה הוא אח, הוא שיחק איתי כן. שנים, הוא מלך, כן. תל יוסף קבוצה מוכשרת, אך מבוגרת. כן, מבוגרת. מבוגרת. יש להם את גלוויסר, אני לא יודע שמציא. מי זה. הוא מציל לא היה- אותם. הוא לא היה במשחק האחרון, דרך אגב. תשאר אני- רגוע, אני- עד סוף הטורניר מהמם. יוחתם שם עוד זר מה? או שתיים. אני בבקשה. יכול להגיד גם, הנה, בבקשה. אסור לפרסם בתקשורת, נו, נו. אבל- רמי פופינגר, מגעים עם? מגעים ישב, היו מגעים עם מגעים. רון קופר,
וואו. לפני תחילת הטורניר. אבל שזה לא אולי קרה. שם היו זה- זה. תקשיב, קופר אצלם מרים אותם יש- לרמה יש של סיב- חצי גמר. יש טענות מצידם שהיה איזה חוסר סירוב. יכול להיות שאם היה עוד מה שנקרא, אם אני הייתי נכנס לתמונה ועוד אנשים, יכול להיות שהיה פה דברים מוצש. אחרים, אבל בסדר. כל שנה אתה בחר במה שהוא בחר. כל שנה אתה כמו אורי, מועמד לכל הקבוצות. ממשיכים הלאה. תל יוסף מחר מפרקים את רשפים, ממשיכים הלאה. אלן אציל נגד טירת צבי, דרבי הירידה. זה משחק מעניין. וואו, במוצאי שבת, משחק בשדה לא אליהו. מעניין, אבל כי הוא מה? רחוק, בשדה כן, אליהו בדיוק, וזה, אם נכון. הוא היה בן חרוד זה היה קצת יותר קרוב, אתה יודע, שוב, אנחנו לא רחוק יודעים אם מהעין, רחוק הילדים מהלב. מגיעים, לא מגיעים, מותר להם, לא שאלה. מותר, יש כולם חוקה, לא יגיעו, חוקה, די, קוקי, כן, תן להם זה- לשחק, תן אני אתן לילדים להם לשחק. לשחק, אבל הקומיש לא נותן להם, והם לא התלבשו לפי מה שאני מבין. לא מאמין לך. כן, כי יש חוקים, מה אתה רוצה? רגע, אז רצאבי לא משחק שם? לפי הבנתי לא. לצערי, כאילו, הוא רצה בי פה- שחקן, הוא פה- וחלה כן, משחקן. מוסיף שחקן להם. והוא מוסיף להם המון, ברור. המון, המון. תקשיב, זה היה חבר'ה- נהדר. זה חבר'ה בכיתה י' שמרימים את הקבוצה, כן, צריכים זה לשחק. מה שאמרתי לכם. נכון? אתם- צריכים לשחק. אתם בקבוצה בינינו קצת זלזלתם, אבל אני אומר לכם לא שהוא הוסיף זלזלנו, להם... חלילה. לא שהוא זלזלנו הוסיף- בכלום, אני ראיתי שהוא אותו הוסיף השנה להם 10 הרבה- משחקים. שהוא הוסיף להם הרבה, קודם כל, הוא ענק, הוא ארוך והוא חוסם את הצבע, והוא אתלט. אתלטי. הוא מצוין, שישחק כן. איתם. ומהצד השני יש את החבר אני שלו. בשנים זוכר שאנחנו גם שיחקנו בכיתה י' געגוע ובסוף החבר'ה האלה צעירים האלה עוזבים. גוצה כן, שבא יש עם לי קול אנרגיות. חזק. בא עם אנרגיות. גוצה שאתה אנחנו מלך. מתקדמים, מי ינצח? מה אתה אומר? לא יודע, אני לא מכיר את שאר השחקנים. באחד על אחד מה, מולם, אני לא, אני גם, כמו שאתה אומר, באחד על אחד מולם אני אגיד לך. אני- רגע, גוצה, תן לי גוצה, רגע, תן לי שנייה, תן לי שנייה. באחד על אחד חלמיש וזה, אני ראיתי אותם השנה. חלמיש שומר את זה, הוא לא עושה עליו סל. יכולים לשחק בוגרים, מצד זה שני, השאלה. חלמיש קשה לו לייצר נקודות על זה, למרות שהוא... יכולים לשחק בוגרים? הילדים האלה? אחד נגד השני לא. ברמה של לא הבית אחד נגד המזרחי, כן. השני, אני מבין. היום לא. לא יכולים. עוד לא. עוד לא יכולים. לא תביא אותם לא לארצית. ראיתי אותם השנה, ליגה לא א' ראיתי ארצית אותם. לא. לא ראיתי אותם השנה. אבל עוד שנתיים הם יכולים לשחק כן. קל. בטח. אני הולך עם הנציב, כי רק אותם אני, כאילו, אני חושב שהם יותר מוכשרים. אני אאמר... אתה ראית טירת צבי, אז לא אני, זהו, לא ראיתי את הנציב. אני מקווה שכמו שאתה אומר, אני גם באתי, אני מפרגן להם, כי הם אמרו לי לפרגן, אז אני הולך עם הדור הצעיר, אבל מכיוון שאני מכיר גם את הדור היותר ישן בטירת צבי, ואני מטוס, שחקן שאימנתי, את שתי המטוסים. ראינו לאן אז הגיעו אני- כל מי שאימן את הגוצה. אז- החיילים במקום טוב, והם גבוהים ואתלטים, אז אני אלך איתם, אם שניהם באים. אני מהמר אין הנציב. אני גם אין הנציב. אני אבל אלך עם אני לא אופתע עם טירת טירת צבי צבי, יקחו. וגם עם ראש הקבוצה, מתן, שהוא איש המדיה שלנו בקבוצה הבוגרת, אני אלך איתם. אבל אני מפרגן מאוד לעניין הנציב, שלא נבין. הבנו, אני שמענו, מפרגן. כן, גוצה, גוצה, שאתה שמענו אותו אתה בסדר. פרגנן אדיר. גוצה, בוא נסגור את זה, יאללה. סופש. באיזה שעה המשחק מחר, יובל? שלהם? לא, שלנו. אין חרוד מארחת את בית אלפא. וואו. לדו-קרב מעניין של הסופש. כמה- רבע לתשע. רגע, רבע ל9 בן חרוד, אז תבואו לראות, זה משחק מעניין. מה מעניין? שאלה מצוינת. אני רק שואל מה מעניין. לא, אני לא יודע מי יגיע אלינו, לא יודע מי יגיע אליכם. כן, זה- איך זה- שלא יהיה, זה משחק מעניין, כי אנחנו יושבים פה ומבלבלים את המוח לכל העמק. בדיוק. לא, לא זה נראה לי לא. שזה יעניין אני כמה אגיד לך אנשים. מה זה מעניין, כי אני גם, כמו שזה משחק מעניין, אני יכול לראות גם סרט ש5 דקות אחרי כבר אין משחק. זה גם... או שזה לא שמה. לא שם כבר, בטח לא במחזור הראשון. אני מקווה מאוד שזה לא שם, כי יש בטח שתי לא קבוצות שעכשיו- שלא שיחקו עוד, ובאות תאונות, לא תאונות, זהו, בלוח משחקים. אני חושב אז, שזה בגדול- פיקשוש, אני חושב שזה פיקשוש של הלוך משחקים, לשים משחק שלנו נגדם במחזור הראשון, אז- או בסבב, או במערכה, או ב... איך שהוא נקרא לזה. כן. בית אלפא באים אחרי גביע. אתם באים מאיזה סגל? שאני אשאל כאילו... זאת שאלה שכל פעם מי שואלים. נרשם? לא, מי כי אני- נרשם? אני כרגע- צריך לדעת את הסגלים שלכם כדי כרגע להמר. נרשמו. יובל אני בן לא- חמו, ים אני בן לא צבי, מתבייש להגיד שאני בחור טוחמן. שאוהב להמר, בסדר, אבל... תאמר, זרוק. אני צריך לדעת סגל שנייה. אז אני אגיד לך ככה, חייב לדעת אני אהיה מה ריאלי, זה. שנה שעברה בהימור שלי היה 50-50 בסגלים מלאים, היום ההימור שלי כרגע זה 60-40 להם, למרות שאני מבחינתי זה 50-50 כי זה 0-0 כן. ואני בא לנצח כל משחק מגיע ולדפוק אותם. מכירים? אני אגיד מי מגיע מחר. תגיד לי בבקשה. ים ואני מגיעים. מצוין. רון, כרגע, כן, כרגע, כן, יכול כן. להשתנות. בסדר. רון ראודנטיס, אוקיי. סנטי קסורלה, קסורלה, מי זה? כן, כן. סתיו רוזנברג, אוקיי. מור טוחמן טוחמן. ואילי בן חמו. אחי הקטן. זה מי שנרשם למשחק. זה עבר ל-90-10 לנו חבר'ה. זה מה שהגיע למשחק. ורגע, מי אצלך? אתה יכול לתת רשימה? אצלנו באים אני, דוט,
כמובן שהולכים לשמור אזורית 99 דקות. איתן פראג בסימן שאלה גדול. איתן פראג, מה עדיף שהוא יהיה? בתוך הקווים או מחוץ לקווים? גם וגם. איתן פראג זה סימן שאלה גדול אם אשתו קוראת ללדת בימים אלה, אם תלד. מגיע לו. כן, כן, מי עוד מגיע? מגיע אביב, וכתב שהוא מגיע, כן. אביב לא הפסיד משחק, אבל לא... בוואטסאפ הוא לא הפסיד משחק. אין לך עוד, הוא לא הגיע. רותם פלד, מעיין עוז. סער אמרת? סער זיו. אולסטאר. קוקי. אולסטאר של ליגה ב'. אזורית. לא, תשמע, אני אגיד לך משהו. אזורית נסוגה. נסוגה מאוד. ממה שאני שומע בסגלים... מי עוד? נטע. נטע מגיע גם, נטע קלעי. צלצו על נטע, הוא קלעי. הם גדולים עליהם. אגב, אחד האורחים שלנו, מיקסר, הוא גם. הוא היה בברצלונה, הוא חזר לארץ ליומיים, והוא קונקשן בארץ, והוא טס שוב פעם. אנחנו יש לנו בעיה... הוא לא יהיה. רגע, אפשר שנייה, לפני שאתה מתחיל... במנטליות ברצון, גוצה, רגע, אני אגיד לך משהו לפני שאתה לא רוצים לארגן את החבר'ה. אפשר לקבל כדי לקבל הכרעה ולאמר, כי עוד לא אמרתי... בר מאור לא יהיה. רגע, זו שאלה הכי חשובה. מי אצלך על הקווים ומי אצלך על הקווים? כי פה עכשיו נקבל את שמע, בגדול שנה שעברה היינו בלי מאמן. אוקיי. היה ים... אני אגיד לך מי השנה יעמוד על הקווים. אוקיי. ארטדה שלנו, דין. אוקיי. הוא אחרי פציעה קשה, והוא יעמוד על הקווים. אצלנו לפני שנתיים עמד הלל מרומי, הביא תואר עם אבא שלו, היה עוזר מאמן. מה הדחתם אותו? הוא הודח בעצמו, אמר, הוא לא רוצה להיות יותר, הוא מיצה, זכה בתואר, פרש בשיא. שלשום עשינו אימון. נאצ'ו כותב, הלל, ספי, מה קורה? אתם באים? כי היינו חסרים, משחק אימון נגד דל יוסף כזה. בבקשה. אז הלל אמר, תביא מחפרון להוציא אותי מהקבר. תמיד, הם עושים... דרך אגב, היה מפקד של הלל, מלך. הם עושים אימונים. אז יש מאמן או אין מאמן? נראה לי נאצ'ו, מאמן שחקן. אנחנו נשמח שאיתן פראג גם משחק וגם יאמן. כן, גם אנחנו. אנחנו יש לנו בעיה ברצון של החבר'ה, קשה מאוד להרגיע אותם. רגע, נאצ'ו על הקווים, בתוך הקווים או במזכירות? אני מעדיף שהוא יהיה גם על הקווים וגם בתוך הקווים. אם הוא נגדי. אני אגיד עכשיו מילים שאני יכול להצטער עליהם. אל תצטער. אל תצטער שום דבר. אנחנו פה לא מצטערים. ואולי אני אחמם קצת את קוקי כדי שיהיה משחק. אני הולך עם אנחרוד. יאללה. שכנעת אותי, יובל, לפי הסגלים. הסגל, טוחמן יש לו רגליים של סבא שלי. סבא שלי, אני יכול לאסוף מה אתה אותו. רוצה? דרך אגב, אני הולך איתו לשלב הבתים. במשחק הזה ספציפית. יכול להיות שאם זה הגמר הייתי עושה משהו אחר. חבר'ה. עכשיו תיקח את המיקרופון בדיוק. אבל אל תתלוש, אל תתלוש, כן? אתה יודע, בגלל זה עשיתי את זה. אני גם באמת מאמין בזה. אז כדאי לכם, אני גם אהיה שם. אמרתי, כנראה... אל תשכח שקוקי הוא הכי טוב. לא, כנראה אחרי 5 דקות המשחק רגע, תזיז את זה, שיראו אותך. גוצש, תפסיק לבלבל פה את המוח. תפסיק לבלבל לי את השכל. כנראה יש 5 דקות אחרי המשחק ייגמר. תבלבל לי את המוח. תגיד לי, זה חושב פגרים. זה אנשים בני 90. מה קורה לך? בדרך כלל מה שאני מאמר קורה הפוך. בוא'נה. זה טוב לך. אם אני מפסיד מחר, אני לא בחודש. לא, לליגה. אני אומר לך משהו, בדרך כלל מה שאני מאמר קורה הפוך, אז זה בשבילך. רגע, זיו מגיע מחר? הוא רשם לא יודע. הוא לא יודע, זיו מגיע. כן. לא! אם זיו מגיע, זה בסדר. בוא'נה, איך זיו אמר לי? בוא נראה. איך אמרתי לו? זיו, אתה בא למשחק, או שהנעליים שלך ברוממה? אמר לי, וואו, הנעליים שלי בין ברוממה עוד. יאללה, בוא, עכשיו יש לנו פינה, את הפינה שלנו. יש לנו, שנייה, לפני שאנחנו מזמינים את הגוזלים, יש לנו את הגוזל, היום בגוזל. צ'וקלה בחול. פתחנו פינת שאלות. יש 3 שאלות שאני רוצה להתייחס אליהן. 1, רשמו, למה לניר דוד יש אופי של לוזרים? כי הם לא מכניסים אותנו לאסי, וזה מגיע להם. נכון? אין מה לעשות. השאלה השנייה, האם אין הנציב מסוגלת בפוטנציה, ככה רשמו, לקחת טורניר לניר 5 שנים רצוף, אחרי שהם כבר עם 2 בכיס, ובדרך אולי עוד 3. רגע, לא הבנתי את 5 שנים, 5 שנים. הם לקחו 2 כבר? אוקיי. השנה הם יקחו? אוקיי. והם טוענים שהם יקחו עוד 2. רגע, מה כתוב בשאלה? תתן לי אותה רגע עוד פעם. מי? העורך מסיים. אני קיבלתי עכשיו. רגע, שוגות, תקריא את השאלה עוד פעם. האם אין הנציב מסוגלת בפוטנציה? לא, זה לא אין הנציב, זה אין הנציב טירת צבי. נכון, יש שם לכם שאתם אוהבים ייחודים בדביר נעים. שטוב לכם, אתם אוהבים ייחודים. נכון. בואו נראה את אין הנציב. בואו נראה את אין הנציב לבד. עזבו אותי אין הנציב טירת צבי, זה גיל שאין בו ייחודים. אלא אם כן יש לך שחקן אחד באירוע. אין הנציב לבד, לא ייקחו 5 שנים. אין הנציב טירת צבי, אני לא יודע. הוא סימן בתנועה כזאתי, לא. אז אני לא יודע, אני לא מכיר, אני לא יודע. הוא לא אורח, הוא המנהל. העורך. אורח. עכשיו בוא נזמין אותו. כן, בוא נזמין את הגוזל.
רגע, ואמרת שלילה שלישית לא הייתה? הגוזל מברצלונה. הגוזל מברצלונה. מתי עתיד להתקיים גמר דביר לניר? איפה אנחנו יודעים? מה זה השאלה הזאת? תשאלו את לירן. סטורית בדיוק. תשאלו את תחבר לירן. אותה, התחבר, אהלן, אהלן. קיבלנו רק 2 שאלות? לא, קיבלנו כמה שאלות, אבל אלה הכי רלוונטיות. זה רלוונטי, אז מה, אני לא רוצה לדעת מה לא רלוונטיות. אתה יודע מה עוד שלחו לי עכשיו בדיוק? אני מסתכל פה. כן. שהיום היה מולדת נגד, נכון, רמת... דוד. ניר דוד, סליחה. לא הייתי כן. אז אמרו לי נמצא ארנבת. שהמאמן של מולדת, טודו, שאנחנו רוצים להזמין אותו לפרק, שאחרי מישהו יבוא כבר. כן. המחליף של גוצה בהליכה הלוך חזור על הקווים. עשה חילופים כל 2 דקות. גמר את החבר'ה, והם לא רוצים לבוא שבוע הבא. מה אתה אומר? זהו. פלא תמיר היה במשחק. רק אומר שפלא היה. אמר שהוא הכוכב במשחק. תודו, אין עליו. גם איזה רעיון נתן. נתן רעיון? לא, בסוף... לא, המשחק קודם. יאללה, חבר'ה, יאללה. יש לנו פה גוזל. טוב, קדימה. קודם כל שמחים שחזרת מברצלונה, אנחנו מקווים שחזרת 1 ולא 2. מרוקן. שהמבין יבין. מה היה בדביר לניר? זה היה שמינית גמר, כל מיני... קודם כל נפסיק לקבוצה של הפועל תל אביב המגעילים האלה. ו-12 גוצה, מי זה 12? 12, מי זה גוצה? מי זה 12? 12 לב אדום. אני גם סיפרתי לך שאימנת אותי עם ברקו, למה אני 12? מי עוד לא ב-12 רגע, בגלבוע? חכה. בואו נפתור את זה, מתן נאור. 12 בגלבוע אני יודע, אבל זה לא בגלבוע. 12 לב. מי היחידי ש... 12? לא חשוב, מתן נאור תחשוב על זה. גדול, מתן נאור זה שם של זה. מתן נאור? הפועל. מתן נאור? לא בהפועל. מתן נאור. אבל הוא אומר... עניתי על אמרתי השאלה. 12 זה רק... מתן נאור, הנה. אמרתי לו ש-12 בגלבוע, רק אני מותר לי לשים. אבל זה לא בגלבוע. מוצש, הלאה, לא משנה. יאללה, אז היה לנו את שמינית הגמר, רמון דרסו את האיחוד. נכון. מה היה שם? וטינפנו על רמון. טינפנו על רמון. מולנו הם סגרו את הבתים. הטיחו אזור ה-250 שלשות. גם פה. וגם פה, אבל הם קלו 240. 240. אני הייתי במשחק, כן? חצי ראשון, או עד הרבע השלישי. ראיתי את האיחוד. אתה הולך לדביר לניר, אני הולך לליגת קיץ. לא, ליגת קיץ לא ראיתי. תכף. ראיתי את האיחוד. עושה סקאוט לא היה לי סקאוט, כי אני לא נגדם, אני נגד לא, ניר לא דוד. יכול. נדפוק את ניר דוד, אבל אנחנו ראינו את האיחוד, האיחוד היו... מה זה אנחנו? זה אני. האיחוד היו נראים נורא, לא רצו לנצח את המשחק. חבר'ה מניר דוד, מרמון לא החטיאו שלשה, ממש, אחוזים מטורפים. סרויה שם עם איזה... כמה? סרויה, אני לא יודע מי זה סרויה. אני חושב שהוא קלה מעל 10. זה הבן שלנו. לירן כתב 11 ואני מאמין, אני ראיתי לא איזה מכיר. 8. חמוד, גם אם את פה בקטע. כן, כן, לא החטיא. 11 שלשות, לא? 11. מטורף. תומר שבח הוסיף עוד איזה 6. משהו, דרך אגב, אולי 9. עכשיו שאתה מעלה את זה, נו. עומר שבח ניצח את המשחק ביום שבת מול טירת צבי, ברמון. אני אשאל שאלה אחרת, אני שנייה. אומר לך שאמרו לו, שמה, שנייה, אני לא יודע אם הם אתה מנצחים. מערבב לנו, אבל זה לליגת קיץ. נכון. כן. אז אני אני רק אשאל אומר שאלה מה שהיה. לליגת קיץ. לפי החוקה, כמה עוד זרים פעם יש החוקה. לרמון? שיהיה להם 8, העיקר שיהיה קבוצה טובה. עזוב אותי, קוקי, אני רק משחק אומר מה כדורסל, היה, נו. הוא דפק 6 שלשות, 6? כן, והוא היה, נראה לי 5-6, אתה יודע, אני לא סופר בדיוק. בסוף זה היה והוא 3. נתן שלשות חשובות, ובזמן, יפה ואומר מאוד. לך אם זה לא הוא, לא יודע אם רמון מנצחים. הוא וברק, בקיצור, האיחוד, תתעלו הוא היה שמה. סברים כמו שהם, האיחוד, פיטרו את יובל מהקווים. הייתה אפתיות על הקווים. הייתה אפתיות, הייתה אבל, אפתיות על המגרש. ג'ונה קלה 33, אבל היה נראה לא כך איתנו. אפשר לשאול שאלה? כן. פאג'י היה רגע, פאג'י. אפשר לשאול פאג'י, שאלה? תכניס בהם, פאג'י, יש לך חבר'ה שיודעים. אתה, יובל, אפשר לשאול משנה. שאלה אישית אותך? אתה באת לראות את האיחוד ולהפגין סולידריות? לא. או באת לא, לעשות... לא, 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 קיווית לא. שהם לא. יפסידו? לא, שלא ובאת יספר לעשות סיפורים. סקאוט? אז אני אגיד לך את האמת. שאלה קשה. אני מדבר לא, אמת. תגיד, כל שאלה מי קשה, שמכיר אותי כי יודע יכול שאני להיות מדבר את שעכשיו האמת. זה. כן. אני באתי, לא באתי לעשות וודו למאמן, באתי להיות בעד האיחוד, והזדעזעתי מהאנרגיות שלהם, ממש. רציתי שהם ינצחו, חבר'ה חמודים, אימנתי אותם שנה שעברה, וזה היה פשוט נראה נורא. בטח לקחו שמש טיפה יותר מדי בגבעה לפני כן, המשחק. כן, שמש ועוד כמה דברים. זה היה נראה ככה. שמש ועוד בקיצור, כמה דברים. רמון ממשיכים לשלב הבא. משחק הבא שלנו, אין הנציב, מטייל את השלב הבא. מול מי הנציב שיחקו בכלל? אני לא יודע. אין הנציב שיחקו נגד... אין הנציב טירת צבי. תירץ. חשוב להגיד. כן. טירת צבי. שיחקו נגד מקום שלישי בית ג' שזה היה זה קבוצה, כן. קבוצה כזו או אחרת. טיילו, בקיצור, זה לא היה כאילו, כוחות. בשלב הבא
אתה שואל אותי גם מטיילים בשלב הבא נגד רמון? נגד רמון. טיילו נגד רמון. האמת היא שרמון מעלים את רמת הרצינות. המאמן, הבעלים והכל שם, גם הקהל הוא. הוא מתייעץ איתך. עידו ענק, הוא חי את זה, הוא בטירוף, הוא לא ישן בלילות, הוא מכין הפתעות. אין עליו. אין להם סיכוי? אין להם סיכוי. אין להם סיכוי? הם אמרו לי, רמון באו אליי בתחילת הטורניר, ואמרו לי, עידו בנה לנו פלייבוק של 15 התקפות ו4 סוגי הגנה. עידו, תתעורר על החיים שלך, עידו. תתעורר. עידו מלך, דרך אגב. עידו מלך. להגיד מילה טובה. אמרנו. בן אדם שמביא חשפניות לקבוצת נוער, הוא מלך. הוא הרים את הליגת קיץ, בזמן שהיה פה משבר, ביחד עם השותף... צריך להגיד מילים טובות. אפשר להגיד שהוא מזל שהוא שיתף את השותף הטכנולוגי שלנו, ים בן צבי, כי בלי זה השיטה הייתה בכלל. רמון היו משחקים נגד השופטים רק, אבל... צריך להגיד מילה טובה. רק שנייה, נכון, מגיע לו מילה טובה. מכירים למשחק הבא, שדה אליהו מעיפה את מעלה גלבוע בבית 2. למה דווקא אנחנו רוצים להדגיש את זה, יובל? כי שדה אליהו, אמרנו שבית 3 מיותר. אבל זה בית 2. הם עלו מבית 3, העיפו קבוצה... שדה אליהו בית 3? מקום שני בית 2. נו בבקשה, שדה אליהו חוזרים לעצמם. מעלה גלבוע הפסידו משחק אחד בבית 2, לנו, לגבע, והוצאו משחק בנוקאוט. מעלה גלבוע, אנחנו שיחקנו מולם בנוער, מאז שאני כיתה ד' שיחקנו מולם בנוער, אותו סגל, כל שנה אותו סגל, וגם בדביר לניר זה אותו סגל. אז אני שואל אותך, קבוצת כדורסל לא יכולה לנצח את זה שאתה קורא לזה קבוצת כדורסל זה ביופי. אז אני אשאל אותך באמת אותה שאלה, איך קבוצה שמשחקת מהקצ"ל נראית כמוהם? הם סימפטיים, אבל זה לא יכול להיות שמהקצ"ל משחקים כדורסל ונראים כמו קבוצה ליגה חובבנית. אתה חייב להיות קצת יותר מזה. אבל ככה הם אוהבים, יובל. כן, אבל הם אוהבים. זה נכון. איזה סיפור? יש סיפור, חכה. יופי, המשחק האחרון של שמינית הגמר, ששוחק. כן. גנר, מבית א', עפו לשלפים. מבית ב'. השאלה מה היה שם? שלפים מקום, שלישי או רביעי בית ב'. גנר, זה היה ביום שישי המשחק, נכון? יום שישי בצהריים. מה היה ביום חמישי? מסתכל עליי, אני לא יודע. מה היה ביום חמישי בערב? שגרם לזה. גרם לגנר לא להופיע למשחק. או מה היה ביום שישי בבוקר? זה הבעיה. אי אפשר לדעת. בירות מתקות ושמיים. זאת הפתעה, אני אימנתי נגד... מי זה היה אז? זה גנר מגן שאול, לא? גנר מגן שאול, כן. זה נוערל באפולה, זה אליה אברהם, עשה נוערל באפולה. לא מכיר. כן? ראיתי אותו עכשיו, גם בליגת קיץ, משחק מצוין. איפה הוא משחק? בגנר? לא, ברמת צבי. ברמת צבי? כן. וואה. משחק מעולה. מי זה? אליה אברהם. משחק מעולה. נוערל באפולה. משחק מעולה, גם היה טוב שם. איזה שמות. אפילו הבן חמו שלי נשמע יותר טוב מכל הדבר הזה. ודרך אגב, חייב לציין שבמשחק הזה שלפים היו בלי י"ב שלהם. בי"ב יש לך שם כל מיני איתמר גלעד, זיו אור למיניהם. וואלה, הם היו בלי י"בניקים. הם היו בלי י"בניקים. בלי איתמר גלעד? גנר באו גמורים. הם היו בלי איתמר גלעד, לא יכול להיות. לא, איתמר גלעד זה הבן של מיכה. כן. מיכה זה גרזן. מיכה הוא... תקשיב מה אמרתי, מיכה. מיכה הוא טובי בנינו. מיכה הוא ענק. כן. מגלניסט. בחור טוב. מה, כן, מיכה זה, יש לי דרך בוא נפריד כל פעם את הסיפורי צבא שלך. לא, כי אני חייב להגיד שהוא לוחם. לא, מיכה אחלה, בן אדם לי גם היה סיפור איתו. לא קשור! אם זה היה לי סיפור איתו. אבל אמרתי לחבר'ה שלי לפני המשחק נגד המשחקנו בנאורה. הם באו, אמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו, בחיים לא הפסדתי למיכה. אסור להפסיד. אני אזיין אתכם, זה פעם ראשונה שאני אפסיד לו. דרך אגב, אני גם היה לי מיכה זה. הפסדתם? לא. אתה רוצה עוד פעם, היה לי סיפור עם מיכה, אני הייתי האשם, התנהגתי לא לעניין. ביזיונית? כן, בדיוק, אתה אמרת. אבל מיכה באמת אחלה בן אדם. אחלה גבר. אחלה מיכה. כמו שאמרנו, דיברנו בהתחלה על עיבוד שתונות, אז אני איבדתי קצת את השתונות. זה לא יכול להיות גוצה, אתה לא איבדת בחיים. אתה לא איבדת בחיים. אבל בצורה יפה, ואנחנו חברים, ואני אוהב את מיכה, באמת, אחלה גבר. מי תהיה אלופת הדביר לניר? עכשיו שהגוזל השני לא פה, אני יכול להגיד את האמת. כן. בידי! רגע, יש עוד שני משחקים לפני השאלה. שני משחקים שלא שוחקו. גבע נגד מי רגע, דיברנו על כל מה ששוחק? כן. בדוק? כן, דיברנו על כל מה ששוחק. יש גבע נגד ניר דוד, משחק לא רע. משחק לא רע. לא יהיה פה רמה של זיקוקים, אבל שתי קבוצות יהיה צמוד, יהיה חד ספרתי. יהיה דו ספרתי לגבע. רגע, אפשר לשאול שאלה? איזה עוד משחק? לא, אני חד ספרתי, תן לי ניצחון בנקודה, ואז אני פוגש את המאוחד שידפקו את בית השיטה 15 בחצי גמר.
בואנה, באיזה אוקיי, אפשר שיטה... לשאול שאלה? ברבע. בחצי שיטה גמר. הולכים לחטוף ארבע. בשמינית לא מבין. הם ינצחו 15, יפגשו אותנו ברבע. אני רק לא מבין. מה? אנחנו רק בשמינית? 15. באיזה שיטה? בית השיטה הם עמוקים, הם מרביצים, והם... אתם לא תביסו. מה לבית שיטה 15. ולכדורסל, תגיד? קוקי, לא יודע, יש שם כמה חבר'ה שזורקים מהמותן וקולים הכי שלהם. טוב. יובל, אני רוצה הכי לשאול טוב. שאלה. כן, שאל שאלה. יכול להיות שאנחנו כן צריכים להתייחס לשאלה. אני לא מבין, אנחנו עכשיו רק בשמינית בטורניר הזה? כן, אז אולי כדאי להתייחס לשאלה של מה שהוא שאל. מתי זה עלול להסתיים? מה, רוצים לסיים את זה בראשון בספטמבר? אני לא מבין, זה כדאי שאלה שכדאי לפי הבנתי זה היה צריך להסתיים כבר. היה צריך להסתיים מזמן, היה לא, מלחמה זה שבועיים. בסדר. וגם יש היה פה... מלחמה בעמק שבועיים. בעמק חרוד יש לכם פה איזה מנהגים אז אני שטסים עוד פעם לחו"ל. שואל, כל השכבות טסות לחו"ל ביחד. בדיוק, אז עוד פעם אני שואל, מתי זה... מה שלא יכול להיות קרה- שהשאלה הגיונית. מה מה שלא שמביא קרה- אותנו, מה שלא קרה באפטר קורה שם. מה שמביא אותנו למיקסר. תן לנו איזה סיפור, משהו מעניין. סיפור מספרד. כן, ספרד, אנדורה. איפה לא הייתם? היינו בוויאלה, אנדורה, יורט וברצלונה. כן. נו. וואו, וואו, וואו. סיפור, באנדורה, היינו באיזה... יצאנו לאיזה פאב בערב, ואנחנו באים, והברמנית אומרת לי, אתה נראה לי בחור שמבין באלכוהול. אמרתי לה, כן. יש לי זה, הראיתי לה, יש לי תעודת ברמן, הראיתי לה תעודת ברמן. גם עורך, גם צלם, גם ברמן. יפה. מגביר. מגביר. מדביר אולי. נו. אמרתי לה, אני נכנס לבר להכין קוקטייל. נכנסתי לבר, הכנתי קוקטייל, ואז אני בא, מביא לה את הקוקטייל, ואז היא עשה לי ככה עם הטלפון. עשה לי ככה עם הטלפון, מבוגרת. מבוגרת זה טוב. עשה קבוצה. לי ככה עם הטלפון. לכם מבוגרות. יש לי סיפור גם אחרי זה לאנדורה, אני מחשב. נו. סליחה שאני קוטע אותך. ואז דיברנו, כל החבר'ה החליטו שהם עוברים ליותר מועדון, נקרא לזה ככה, הם רצו לרקוד, הם רצו מוזיקה. והגעתי למצב שבן דוד שלי פשוט תופס אותי מהיד ומושך אותי החוצה מהפאב. הגענו למסיבה, אמרתי לו, תקשיב, אחרי שהרסת לי בפאב, עכשיו אני רוצה פה. לא יכול לעבוד ככה. אנחנו מגיעים לפאב, רותם פלד, גיצים בראש, שנה שעברה עשינו לה. קיצים בראש. עשה לך הצגה. כן. להתכונן. אני מקווה. החליט שהוא נו. מאבד את הצפון, מה שנקרא. רצה לחזור למלון. בשלב מאוחר של הערב, 4:30. בדרך למלון גילה שהטלפון לא עליו, אמר לא נורא, אני ממשיך למלון, ולא ידע את הדרך. פוגש שני נשים בדרך, מדבר איתם, מתקשר לאבא שלו, אומר לו, תכתוב בגוגל מפות את השם של המלון, תכוון אותי למלון. הבנות מלוות אותו, שיהיה לו את הגוגל מאוד, מפס, לראות זו את זה. טובה. וחבר'ה ישבו בחוץ, כי הם בדיוק כולם חזרו מהמועדון, ואז הם מספרות ומספרים, כל מי שישב בחוץ, שאמרו לו, אוקיי, ביי. שתי הבנות הלכו, מתקדמות 5 מטר, מתנשקות ביניהם, תופס את הראש, מסתכל על כולם, לילה טוב, נכנס לישון. רותם פלד יופיע להם משחק מחר? הופיע. יופיע? הופיע. אפשר לספר כן. הוא לא הופיע באותו כי גם ערב. אני הייתי סיפור קצר על אנדורה. רגע, לי יש סיפור טוב על קוקי. אתה מרשה לי? כמובן, אתה מרשה לי? כמובן. פעם הייתה איזה מסיבת פורים בבית אלפא. מסיבת פורים בבית אלפא. קוקי היה עם איזה מישהי. כזאת או אחרת. כזאת או אחרת. בסוף, בבוקר, אבא שלו גם היה במסיבה, כתב בוואטסאפ המשפחתי, יובל היה עם אחת אוהבת ממתקים. ממתקים. אל תשאלו, יובל הביא מישהו שאוהב ממתקים. עכשיו אני אספר את הסיפור שלי באנדורה. סיפור אחרון, ונגמר הפרק. די, אני חייב לזה, אבל אני אעשה את זה מהר, אוקיי? כמה זה? 12-13 שנה אחורה, היינו באותו מקום, אני מניח שזה בטח אותו זה, היינו באיזה פאב, אני וחבר עומר יעקבי, אם אתם מכירים, גם אם לא, זה בסדר, הבן של אורי קלין, בוא נעשה את זה ככה, נכנסים, הוא הלך להשתין ואני גם הייתי צריך, ונכנסנו כזה, היה תור ארוך, אמרנו יאללה, נכנסים ביחד, כאילו טיק טק ויוצאים. נכנסים ביחד, כל אחד זה, יוצאים, אנחנו יוצאים מהפאב, ניידת משטרה עוצרת אותנו. סיפור ענק, אני כזה חושב לעצמי בראש, אני בחיים לא הייתי בניידת משטרה, נכנו... תמיד יש פעם ראשונה. מה קשור לי ולמשטרה? עושים לנו בדיקה, ממש בדיקה, ופה לקחו לנו את הארנקים, את כל הדברים,
חשבו שמדובר בסמים, הבינו מהר מאוד. אולי שחשבו שאתם עושים שאני זה. בסמים זה לא קשור. אולי חשבו שאתם עושים דברים אחרים, אותו לקחו גוצש. קצת יותר זמן, בזמן הזה החבר'ה ישבו על הספסל שם ממול, צחקו, נקראו, זהו. חברים, שמחים שהליגות חזרו. אחר זה בצורה יותר מסודרת, בצורה יותר טובה. מחר משחקים טובים בעין חרוד, בטח תראו את זה כבר אחרי. נכון? לא, נעלה את זה היום, 8:45, תבואו 8:45, רגע, יש תל יוסף אל תבואו לפני, נשפים, תבואו ב-9, תבואו כאן. תבואו ב8:45, תלכו ב10:50. גוצש, תודה רבה שבאת לעוד עונה, תודה רבה שבאת להתארח. עוד זה. כל הגוזלים, הגוזל השני, שבוע הבא יבוא, עוד שבועיים, לא נתן לצלם. רגע, אני בשבוע הבא? בוא נראה. שבת שלום, תודה לכולם. אהלן.